ראש העיר אשקלון. ציטוט: אני מאמין בדרכן של תנועות הנוער ובעידודן להמשיך לצקת תוכן וערכים בעלי משמעות בחברה הישראלית, אהבת הארץ, עזרה לזולת, שמירה על איכות הסביבה ועוד. דברים אלו הינם חלק מתפיסתו החינוכית ערכית של מר בני וקנין, ראש העיר אשקלון. בשגרת עבודתו מקפיד ראש העיר לתמוך בתנועות הנוער ולהשקיע בקידומן. הוא מעודד קיום מפגשים משותפים לכל התנועות ודואג להעברת תקציבים לבינוי ופיתוח. הוא עוקב אחר פעילות מועצת תנועות הנוער העירונית אשר אחראית על קיום עצרות וטקסים בעיר. באשקלון מקפידים על הידברות קבועה ושיתוף פעולה בין מערכת החינוך הפורמלית לתנועות הנוער. על פעילותו ועל הובלת התמיכה בתנועות הנוער מוענק למר בני וקנין אות יקיר תנועות הנוער בשנת תשע"ב.